שלום לכולם, אני אכנס לתחום אבטחת המידע והסייבר בעולם הבריאות, ובדקות הקרובות אני אתן לכם סקירת שוק של מה שקורה היום בתחום הסייבר בעולם הבריאות, וגם בכלל. אז שמי דורון יצחקי, אני היום מרצה באקדמיה במספר תחומים, כולל עולם הסייבר בעולם הבריאות, חדשנות בעולם הבריאות ומערכות מידע בעולם הבריאות. אני חבר נשיאות בלשכה ויושב ראש משותף יחד עם אתי של מרכז המצוינות בריאות דיגיטלית. אז בואו נצא לדרך. מה שקורה בשוק הסייבר בשנים האחרונות, בוודאי אתם יודעים, זה אנחנו רואים גידול משמעותי בנזקים שנגרמים לארגונים. אם משווים את 2018 ל-2022, אנחנו רואים שהנזקים ב-2018 הגיעו ל-2.7 מיליארד דולר, והם הוכפלו כמעט פי ארבע במשך כארבע שנים עד 2022, והגיעו לקרוב לסדר גודל של למעלה מ-10 מיליארד דולר. הערכה היא של ה-FBI, ארגון שנקרא Internet Crime Compliance Center, IC3. אני חייב להגיד שהערכה הזו היא הערכת חסר לטעמי, כי ראיתי מספר חברות ייעוץ שמעריכים את הנזקים הרבה יותר, אבל לקחתי את זה כדי להיות זהיר בהערכות. אם מסתכלים על המספר השבועי הממוצע של תקיפות סייבר בשנת 2022 בחלוקה לסקטורים, אנחנו רואים שהסקטור שהכי מותקף זה תחום ה-Education, תחום האקדמיה, תחום ההשכלה, אחריו, תחום הממשלתי והצבאי, ומקום שלישי, זה תחום ההלפקר. עכשיו, מה שמדהים בסיפור של הלפקר, זה שמשנת 2021 עד 2022, אנחנו רואים גידול של 74% בהיקף המתקפות השנתי בסקטור של הבריאות, זה הגידול הגבוה ביותר מכל סקטור אחר. זו הערכה היא של חברת צ'קפוינט. איזה סוגי התקפות יש לנו בעולם הבריאות? אז ההתקפה הפופולרית ביותר היא Data Breach, ובמחצית השנייה של 2022 נחשפו למעלה מ-28.5 מיליון רשומות רפואיות כתוצאה מפריצות לנתוני בריאות. סוג השני של התקפות שמאוד מאוד מטריד היום לדעתי כל ארגון בריאות, זה התקפות הכופרה, ואנחנו נקדיש היום הרבה מאוד הרצאות והתמקדות בנושא הזה. DDoS attack, distributed denial of service, כלומר התקפות מניעת שירות מבוזרות, גם הם אחד ההתקפות הפופולריות. Phishing attack, אם זה דרך מיילים או דרך SMSים היום או דרך וואטסאפים. Cloud-based threads, שהם ממורמרים, שתמיד מחליטים בשלב מסוים, אם המצבם לא טוב, או הם לא מרגישים בשביעות רצון, גם לפגוע בארגון. מבחינת התקפות כופרה, אנחנו רואים שסקטור הבריאות הוא עם כמות ההתקפות הגדולה ביותר בשנת 2022. כמות ההתקפות הגיעה ל-210 התקפות באותה שנה, על פי ה-FBI. בכל העולם. והסוגים של הכופרות על פי IC3 הם Hive, Alpha V, שנקרא גם Black Cat, ו-Lockbit. כאשר לוגביט יצר מוטציה לפני כשנה, ביוני 22, בפעם ראשונה, נחשפנו לגרסה שנקראת לוגביט 3.0, שהיא גם נקראת לוגביט בלק, ומה שמיוחד בכופרה הזו, זה שיש לה מודל סחיטה כפול. אחרי שהותקפתם בכופרה והנתונים הוצפנו, ושילמתם את הכופרה, עכשיו אתם עדיין לא משוחררים, התוקף מאיים שיפיץ את הנתונים על המטופלים ברחבי רשת האינטרנט, אלא אם כן תשלמו פעם נוספת
תשלום על כופרה, ומה שמסתבר, שאם מסתכלים על מה שקרה ב-2022 בתחום בתי החולים בעולם, 66% מבתי החולים בעולם שילמו את תשלום עבור התקפות כופרה, שזה מספר מדהים. סליחה, 66% נפגעו מווירוס כופרה, כאשר ב-2021 זה היה 34%, וכמה שילמו? שילמו 61% מארגוני הבריאות, בתי חולים, תשלום על וירוס הכופרה, יותר מכל סקטור אחר. והסקר הזה נעשה על ידי חברת סופוס, שהיא אחת החברות המוכרות בעולם הסייבר. ופה יש תחזית מאוד מאוד מדהיגה. סליחה? יש פה שקף שמראה על תחזית מאוד מאוד מדהיגה מהנזקים שהתקפות הכופרה יכולות לגרום. הסקר הוא של Cyber Security Venture בשיתוף עם חברת גרטנר. ושימו לב למספרים הממש מטרידים. ב-2024, היקפי הנזק רק מהתקפות כופרה מגיעים ל-42 מיליארד דולר. התחזית ל-2031 היא 265 מיליארד דולר. זה מספרים שקשה להבין אותם, אבל הם מאוד מדהיגים. ולפי הערכות של חברת גרטנר, אם רואים מה יקרה עד, סליחה, עד 2025, אנחנו נראה שכמות ההתקפות של וירוס כופרה יגדל בערך ב-700% בהשוואה להיום. 700% תוך שנתיים. אני חושב שאם לא נעשה כמה דברים מאוד מאוד דרסטיים בתחום, אנחנו נהיה בבעיה קשה. מה קורה לשוק ההלפקר בתחום הסייבר סקיוריטי? אנחנו רואים שהשוק הזה גדל בקצב של 17.1% בהיקף שנתי. הוא שווה היום ב-2023 כ-18 מיליארד דולר, וב-2032 הוא יגיע לכ-71 מיליארד דולר, והתחומים שבהם עוסקים זה הגנה מפני התקפות DDoS, נושא של Identity and Access Management, נושא של Risk and Compliance Management, בתחום של טיפול באנטיווירוס ואנטי מלוור. עוד דבר מאוד מטריד, וזה התקפות משרשרת האספקה, דרך אגב, זה לא רק בעולם הבריאות, זה בכלל בכל התחומים, בכל הסקטורים, והשקף הזה של חברת CrowdStrike מ-2021, מדבר על כך ש-84% מהארגונים מאמינים שהאיום הגדול ביותר יגיע משרשרת האספקה. זאת אומרת, זה לא מספיק שאתם מוודאים שהעובדים שלכם עובדים תקין, שהנחלתם את מדיניות הבטחת המידע לארגון, מספיק שיש ספק אחד שאתם עובדים איתו ולא הצלחתם לנהל את העבודה שלו כמו שצריך, אתם חשופים לפגיעה. עוד דבר מעניין, ש-45% מהארגונים חוו התקפה משרשרת האספקה בשנת 2021, וזה נתון שאותי מאוד עדים, 63% מהארגונים איבדו את האמון בספקים שהם עובדים איתם. אתם יודעים שכל ארגון, מתקין כל הזמן פאצ'ים, למשל של מייקרוסופט וכדומה, תהליך הזה חייב להיבדק בצורה מאוד מאוד זהירה, כי יכול לגרום לכם נזק יותר מאשר תועלת. ו-36% בלבד מהארגונים בדקו הבטחתית את כל הספקים שהם עובדים איתם. זאת אומרת, אנחנו פה באיזשהו בור גדול מאוד שצריך לחסום אותו. אז תודה.